הנה אנחנו יוצאים לטיול של יהודית כהן, הנדסת חשמל בע"מ. הנה מיכאל שוורץ, והנה מיכאל נתניה, וזה תומר וניאבסקי. תום באנגלית. כן, תום, in English. אנחנו עכשיו צועדים בבניאס. כן, אתם יכולים לראות אותי פה, צופיי, רבותיי. כן. ובואו נעשה סטופ לזה, כי זה נשמע גיי כבר. כן, אנחנו ממשיכים את הצעדה בבניאס. כן, אתם יכולים לראות אותי, אני ככה נראה, כן. גם אני ככה נראה. כן, הוא ככה נראה. כן, גם בימים הרעים. וכן, זה הנוף של ישראל, ארץ זבת חלב ודבש. אין לי מה להוסיף עדיין. אנחנו נמצא מה להוסיף ונחזור אליכם בהקדם האפשרי. כן, אני אעשה סטופ להקלטה הזאת בינתיים. נחשוב על נושא מעניין. כן. כן, כן, זה הנוף שלנו, בלה בלה בלה. רגע, סטופ. כן, קורש, ארכיטקט ומדען. אורן קורש, עולה עכשיו, מנסה לעלות. הנה אנשים שאני עוד לא מכיר, עוד אחד. הנה, אלי מזרחי. הנה הרוסים, זה החבר'ה הרוסים. הנה מעשנים. תלם אותו כותב, תלם אותו כותב. כל הנכים מתחילים לעלות. תלם אותו כותב. יש שם איזה איילות שתוקפות את העץ. איילות? פרים, פרים, דובים, דובים. יש שם דובים. דובים קובעים. תומר, אל תלך לך, תומר. זה יוסי מוסאיו. ואנחנו ממשיכים בדרכנו לבניאס. אחד איפשהו. טוב, אנחנו ממשיכים את הצעדה עם המדריך המשוגע שלנו, שמוליק. מטיולי שמיר בע"מ, לא השמיר הגבינה. כן, ככה אני נראה אחרי 10 דקות הליכה. שמה הרוסים מתקפצים לפולחן שלהם. אתה רואה שבאמת הייתי? החבורה של הכורדים והמרוקאים בראש. סכנה תהום, סכנה תהום. הצילו אותי חבריי. הנה, הגענו לסוף. אני אראה לכם פה חלק ההזדרכת המדקרת. היובב השובב. צמח הפלפלת, ככה הוא נראה. איפה זה? הנה. איפה? זהו, בסוף. ישראל, שלום. זה וידאו. שלום. שלום, שלום. חבר'ה, לעשות הספיד, תרדו הנה. תראו, זה מאוד מטעה. כמה שזה נראה לכם, קרוב פה אוטו ממול, יש לנו עוד לרדת את כל הירידה למטה עד המפל ולעלות אחר כך את כל ה-90 מדרגות למעלה. יש לנו עוד לפחות 45 דקות לפחות להיות פה בשטח. עד שעה כמעט. מה זה להיות? ללכת הרבה? לא, הליכה, ירידה ועלייה. אתה רואה איך אנחנו הולכים עד עכשיו? בנעימות, בניחות ככה יהיה עד הסוף. החלק האחרון הוא קצת, כמו שאומרים, שלט כזה. הליכה יותר גבוהה. אוקיי, מי שמגיע קצת... עכשיו יש מקום? אני פוחד מהדברים האלה. כל הספורט אתגרי אני פוחד. יש לה חברים שעשו את זה. אני פחות מזה. וואה. Amazing. לא יכול לעשות כלום עם הטלפון. מה אני אשם? הטלפון נעול עכשיו? לא נעול, אפשר לעשות כלום. אני לא יכול להכניס מספר, לא לצלם, כלום. מה אני אעשה?
מה אני יכול לעשות? משה רוצה שאני אעזור לו עם הטלפון. אני לא חושב שזה היה בשביל זיכרון, משה. כן, זה לא הגיוני. כמו אלה שאתה רואה איתם, צוחק ממקום גבוה ורואה עם זה למטה. הוא לא מבין, זה... זה כאילו ככה אתה בן אדם הולך, על מה? משה, זה בעיה תמידית בנוקיות, עם הקטע הזה של הזיכרון, גם לאחותי היה את זה, מסדרים לך את זה. זה משהו עם התוכנות, זה לא קשור לזיכרונות של... כן, בטוח, הם יעזרו לך, הם מכירים... יש לי 2 מגה בזיכרון עכשיו, הוא מראה לי. מה אני אמור לעשות? זיכרון קל, תן להם טלפון. זיכרון מדהים, הזיכרון מדהים ונהדר. הלכתי לפלאפון, ראיתי את התור, ברחתי, לקחתי מספר והלכתי. קשה, בכלל באמת יכולה לעזור לך גם טלפוני. אבל הוא לא יבין. מה הם רוצים ממנו? אומר, איך אתה רוצה את זה? על הסברוסים? איך אתה רוצה שנביא לך אותה? איך אתה מצלם אותי, תגיד לי? יש לי פה רק וידאו. רגע, חכה, שלא יפול לי המצלמה עכשיו. לא תראה לך משהו. מישהו אחר תצלם. רגע, נעשה סטופ. נעלה את זה אחר כך ליוטיוב, אל תדאגו. מאחורינו נמצאים כל הנכים של עם ללכת. אנחנו נמשיך בהליכה. אתה יודע שזה חלק משביל חוצי ישראל. עכשיו זה אומר לך משהו, אתה אומר. כן. שביל חוצי ישראל. למה זה לא אומר לו? יש שביל חוצי ישראל, טוב. נגביר את הקצר. איזה צדיק. מיכאל אומר שהוא נדלק על הבנות שהיו למעלה. מיכאל שוורץ. מיכאל שוורץ, כן. שוורץ. אני גם קצת, זה נפתחו לעיניים כי הם מאוד היו מפותחות. כן. נכון? היו מפותחות יחסית לגיל הזה. יש דברים. שוורץ כמעט רצה להשביס להם תעודת משלוח, לקח אותה איתו. כן. השרוכים יהיו בצבע חום. למה זה עכשיו בירקוס עמק עם המצלמה הזאת? תסביר לו מה זה מעלה של שמירת עיניים. הוא רוצה להסביר לי משהו לא קיים. מה זה מילף? מילף. זאת עם האדום זה מילף. מה I like to fuck? אתה מלמד אותנו? מה זה טילף? טינה I like to fuck. מה זה גילף? רמה? כן. הלו, אתה מצלם אותי. יו, נכון. טוב, תעשי דילט. לא, למה? נעלה את זה ליוטיוב. אנחנו אוכלים עם מיכאל שוורץ. אוכלים פה אוכל טוב. אוכל טוב עם מיכאל, אנחנו אוכלים. נהנים, שמחים, אוהבים, הכל. כן, פעם אחת שמעתי אף שם המצבה. באתי מהאוטו ולקחתי סיבוב קטן מדי. בשנייה האחרונה אני רואה את ה... שם סתר משהו. אתה צוחק, אבל עוד מעט אתה תראה. אני ואתה נדבר אחר כך כמה. עוד שנה, שנתיים. עוד שנה, שנתיים. כן, יפה. כן, אנחנו פה אחרי האוכל כאן. סיימנו לאכול במלון. כולם מעשנים סיגריות למטה. מעשנים סיגריות למטה. זה נשמע כמו שידור חוקר, זה נשמע. כן.
יופי. אני ומיכאל בקבר רבי מאיר בטבריה, נכון מיכאל? זה בטבריה? כן. כן, כן. זהו, זה הכל. אנחנו כנראה עכשיו נסיים את הטיול של הנסתם ונחזור הביתה, ובסך הכל נהנינו היום. היה בסדר. כן, היה בסדר גמור. וזהו. So long, folks.